אז חברים, מה קורה? כאן אני עם ליבי המהממת, תעקבו אחריה, ואם אתם רוצים גם לעשות איתי סרטון בברוקייבין או בכל משחק אחר, פשוט השם שלי בתיאור, תשלחו ואני פשוט מאשרת כל אחד. לא צריך להגיד לי תאשרי, אני כבר אאשר בלי שתגידו לי, רק תשלחו לי, השם בתיאור, אוהבת אתכם.